שלום לכל הצופות והצופים, משה די אלקטריק ישראל נמצא פה, תודה שהצטרפתם אליי וברוכים הבאים לסרטון השבועי בעברית. והיום כמובן הסרטון יהיה יוצא מן הכלל, מיוחד במינו, אלא אם כן אתם גרים מתחת לאיזה סלע. בוודאי שמעתם על הטסלה סייבר טראק, הטסלה טנדר חדש 4x4 שיצא, הוצג, לא יצא, הוצג בשבוע שעבר בדרום קליפורניה. ואני חושב שזה אחד הדברים הכי שנויים במחלוקת שאי פעם יצאו בעולם הרכב, וכמובן טסלה. כמובן שטסלה היא חברה מיוחדת ובמינה שלא עושה דברים כמו כולם, לכן היא כזאת טובה ומצליחה. אבל פה אולי קצת עברנו את הגבול, לא משנה, זה לא נושא הוידאו. מה שאני רוצה לעשות זה לעבור על 12 דברים הכי קולים של הטסלה סייבר טראק, כמו שנקרא. זה מבוסס על הסדרה בשנות ה-80, בלייד ראנר, לא חשוב, לא ניכנס לפרטים. אבל בואו נעבור על 12 דברים מגניבים, חוץ מאיך שהאוטו נראה, כי זה פשוט, זה לא ראינו דבר כזה בחיים. אז בואו נעבור על זה, ובסוף אני אתן לכם איזה בונוס קטן גם, למה לא? מספר 1, 6 מקומות ישיבה, שזה נהדר. 2 מקדימה, 3 מאחור, אבל בין הנהג והנוסע אפשר להרים איזה משענת כזאת, ואפשר להוסיף עוד נוסע אחד במידת הצורך. מספר 2, איך קוראים לו? המרכב. הוא עשוי אפשר להגיד לזה, קוראים לזה באנגלית סטיינלס סטיל, בעברית אולי נרוסטה. זה פשוט פלדה שהיא ממש לא מקבלת חלודה. זה משהו חזק ביותר, נגד דפיקות, אין יותר דפיקות, אין יותר פחחות, אין שום דבר, זה אפילו בלתי חדיר לקליע 9 מילימטר, ככה הוא אומר, מי יודע. מספר 3, לא יודע אם ראיתם את ההצגה שהם זרקו כדור ברזל על החלון, והחלון, שני החלונות התנפצו, זו הייתה פדיחת השנה. אבל בכל זאת, כמובן שזה אילן מאסק וזה כמובן יתוקן, החלונות של האוטו מסביב יהיו פשוט מחומר מאוד מאוד חזק שימנע את ההתרסקות שלהם, מה שקוראים מכוניות רגילות. אני לא מרחם על מי שנכנס באוטו הזה, אני לא יודע איך הצד השני ייראה אחרי תאונה, חס וחלילה. מספר 4, שזה באמת מה שטסלה כל כך טובה בו, הפשטות, 3 דגמים פשוטים, 3 מנועים, מנוע אחד, 2 מנועים, 3 מנועים, 3 טווחים שונים, פשוט קל. אתה הולך לקנות אוטו של כל חברה אחרת שלך, 10,000 אופציות שאתה לא יודע מה לבחור, ורק כדי לנסות לתחמן אותך. 3 דגמים פשוטים, small, medium, large, פשוט מאוד, זה קל ונוח. מספר 5, האופציה השלישית, שזה אולי 500 מייל, שזה 800 קילומטר טווח נסיעה, יהיה לה מהירות 0 עד 100 קמ"ש 2.9. זה פשוט הזוי. גרירה, מספר 6, כוח הגרירה, בפאונדים זה 1,400 פאונד, אם רק נחלוק את זה לחצי, זה 7,000 קילוגרם של גרירה, אפשר לגרור עם זה בית. הטענה, מה שנקרא באנגלית פיילוד, מספר 7, 3,500 פאונד, אותו דבר, בערך 1,750 קילוגרם שאתה יכול לשים על האוטו ולנסוע. 100 קיוביק פיט של מקום, אני לא יודע איך מתרגמים קיוביק פיט, אז תעשו את זה לבד. 100 קיוביק פיט של מקום בבגאז' האחורי, שגם אפשר לסגור אותו ולנעול אותו. לנעול אותו ולנסוע, להטעין דברים שאתה לא רוצה שירדפו בגשם, מגניב. מספר 9, זה הסגירה עצמה, יהיה לו מה שנקרא magic cover, הוא חשמלי. לחיצת כפתור הוא נפתח ונסגר, אפשר לנעול אותו, ובן אדם ממוצע, בן אדם בוגר ממוצע יכול לעמוד עליו. כנראה שזה לא אני, כי אני שמן, אבל מישהו יכול לעמוד עליו. מספר 10, יהיה לו 110 עד 220 וולט שקע, אפשר לטעון כלים, לעבוד בחוץ, אפשר לנפח מזרון אוויר אם אתה הולך לקמפינג, מה שאתה רוצה, פשוט תחנת כוח קטנה, זה
דבר מאוד מאוד שימושי. מספר 11, הוא קורא לזה Adaptive Suspension, זה כל הקפיצים שיכולים להרים ולהוריד את האוטו, אבל Adaptive שהוא פשוט מתאזן עם עצמו, הוא מגיב למצב של הכביש, אפשר להעלות אותו עד 16 אינץ', והוא מה שנקרא גם, הוא קורא לזה Self-Leveling, כלומר הוא יאזן את עצמו אם אתה שם משקל עצום בבגש מאחורה, אז במקום שהאוטו יהיה ככה, הוא פשוט יתאזן. הוא יכול לעשות מצב שהוא יתאזן. וכמובן ה-ATV, הרכב שטח שהוא הציג בסוף כהפתעה, שיכול לעלות על הטנדר עצמו ולטעון אותו בזמן שאתה נוסע. לפי מה שאני הבנתי, זה תהיה אופציה של קניית הרכב, אתה לא יכול לקנות את זה באופן עצמאי. כלומר, אתה קונה את האוטו, אתה רוצה להוסיף את זה בתור אופציה, אין לי מושג כמה זה יעלה. גם המחירים, כמו שאמרנו, כמו שזה ידוע, המחירים הם פשוטים, 39.9 למנוע היחידי, 49.9 אלף כמובן דולר לשני מנועים, וכמעט 70 אלף דולר לשלושה מנועים. וההפתעה, אתמול קראתי את זה, אני לא יודע אם זה נכון, קראתי את זה בטוויטר שלו, כלומר שהוא אמר את זה, מישהו שאל אם אפשר לשים פאנל סולארי על הכיסוי מאחורה, להפוך אותו, לשים עליו את הסיבים הסולאריים כדי לקלוט שמש, והוא אמר שהוא באמת חושב על זה, שזה יכול להוסיף בערך 20-30 קילומטר לטווח הנסיעה עם האוטו חונה. זה מגניב, למה לא? זה מגניב. אני לא רואה, לא יודע איך הם יעשו את זה מבחינה טכנית, אבל זה לא דבר חדש, בוא נגיד. זה לא דבר שלא קיים מראש. זהו, תודה. תגידו לי מה אתם חושבים על הרכב הזה, על הדבר הזה. זה דבר, זה לא, אני לא יודע איך לאכול את זה. אני הולך לקנות אותו, נראה לי. אני הולך להזמין אותו כנראה היום. אבל נראה, עוד לא החלט, אשתי תתגרש ממני שזה, מי יודע. Anyway, תודה שצפיתם. שימו לי לייק, נתראה שבוע הבא.